שלום, מדברת מעיין. שלום, אני רוצה להזמין חופשה במלון הכל כלול במבצע לאדם בודד בחדר זוגי, כפוף לתקנון. מה? מי זה? זה גל, אני רוצה להזמין חופשה. אוקיי, אין בעיה, מתי? מתי שיש לי חופש מעבודה. אוקיי, ומתי זה יוצא? בקרוב, החופש של גל. אני מצטערת, אני לא כל כך מבינה. מתי אתה רוצה להגיע? מחר. לא מבינה מה הוא רוצה ממני. אתה צוחק עליי, נכון? אני אדם בודד בחדר זוגי, כפוף לתקנון, ואני צוחק עלייך? אוקיי, שנייה, אני בודקת. A few minutes later. יש לי מחר לשלושה לילות במחיר של 11,895 שקלים. אני רוצה חופשה, לא לקנות את המלון. זו מתיחה, נכון? נכון, אני רוצה להזמין חופשה במלון הכל כלול לאדם בודד בחדר זוגי, כולל מגבות, בריכה, ספא, מציל, ארוחת בוקר, צהריים, ארוחת עשר, קפה ועוגה, עוגה פחושה, שתייה מתי שבא לי, לא בא לי, לובי, הופעות של צוות בידור שנפחו את המוח.